אני חושב ששיומי החליטו לעשות קצת פוזות עלינו. המכשירים האלה פשוט לא מעניינים אותי. אני עוצם עיניים על זה, פחות משנה זרקו אותם לפח. ממליץ לדלג על המכשיר הזה הלאה. הדגם הזה לא בשבילכם. אחרי רבע שעה מתחמם ומתחיל להיתקע. לא וואו. היי חברים, היום מדברים על רדמי 10. אני כבר נלחצתי שהוא לא יגיע, אבל הנה הוא פה אצלי ותכף נדבר עליו. וכן, אני יודע שאתם מצפים לראות בערוץ עכשיו סרטון על גלקסי פולד החדש או זד פליפ, אבל מצטער חברים, המכשירים האלה פשוט לא מעניינים אותי, ובינינו כמה כבר הרכישו את המכשיר הזה. קשה לי להמליץ על המכשירים האלה בדיוק כמו שלא המלצתי על הדגמים הקודמים, וצדקתי, כל החברים שלי פחות משנה זרקו אותם לפח. אני עוד בהזדמנות אצלם לכם סרטון על זה, מבטיח, ובדיוק יסביר לכם מה הבעיה עם המכשירים האלה ועם העלות של התיקון של המכשירים האלה. אבל עכשיו בואו נתחיל עם הרדמי 10 חברים, לא רדמי נוט 10, רדמי 10. אתם בערוץ של בין מובייל, שימו לייק, לחצו על הפעמון ואנחנו מתחילים. טוב, אז ב-20/8 הושק רדמי 10, ולפי הסטטיסטיקה של אלי אקספרס, רדמי 9 היה הנמכר ביותר בשנה הקודמת. אבל בהשוואה לדגם הקודם יש פה קפיצה מטורפת, גם מצלמה, גם מסך וגם מעבד. אז רדמי 9 אין לי, אבל אני הבאתי לכם דגמים כמעט באותה רמה, A12, והבאתי לצורך השוואה את רדמי נוט 10, חברים. אין אותו כבר במחירה בארץ. יש דגמים יותר דומים, אנחנו בהמשך נדבר על זה, אבל פחות או יותר אותה רבה של מכשירים. בואו נפתח את הקופסה חברים, קיבלתי את המכשיר הזה ממש לפני כמה ימים, היום ההשקה שלו הרשמית, אנחנו ב-31/8. עדיין לא ראיתי את המכשיר, אני חייב להגיד, ואז הכל עושים ביחד. כמובן, ספר אחריות של המילטון, היבואן הרשמי, יש לנו כיסוי שקוף רגיל, חולץ סימים, והבאתי צבע מיוחד של הדגם, הוא מגיע גם בשחור וגם בלבן, אבל אצלי יש את הצבע הכחול. תראו איזה מכשיר יפה. טוב, מה יש לנו עוד בקופסה? כמובן יש לנו פה מתן, ראש טעינה וכבל טייפ-C. כרגיל קמצנים לא שמו לנו אוזנייה, שמו פה דגש מאוד גדול על עיצוב של המצלמה, שככה שהמכשיר, למרות שהוא זול, הנראות שלו היא מאוד מאוד גבוהה, מאוד דומה דרך אגב לפוקופון X3 GT, שבהמשך גם נצלם לכם עליו סרטון. בואו נמשיך. בואו נתחיל מהעיצוב והנראות. גודל המכשיר 6.5 אינץ', וכמובן להתחשב במחיר הזול, וזה שהמכשיר מסדרת הביניים של שיומי הוא נראה פשוט מלכותי. גב החולים מזכוכית פלסטיק, מסגרת גם מפלסטיק, יש לנו פה כפתורי ווליום, כפתור הדלקה עם סורק טביעת האצבע, למעלה יש לנו רמקול עם חיבור לאוקס, וכמובן חיבור טייפ-C, עוד רמקול, זה רמקולים סטריאופונים דרך אגב, מיקרופון, וכמובן נותנים לנו כמו שאמרתי דגש על מצלמות, שזה נראה מאוד מרשים בהשוואה מאוד דומה לפוקופון X3 GT ולא לכל הסדרת הנוט 10, נוט 10S, נוט 10S 5G וכל הסדרה הזאת. קצת משנים לנו פה את העיצוב, כנראה גם במי 11 כבר מהסדרות הביניים זה הולך להיות העיצוב אני מאמין. כמובן יש לנו גם מגירת סים עם שתי סימים וכרטיס זיכרון, שזה עם הזמן מתחיל להיעלם, כי כבר גם המכשיר הזה שהוא מכשיר ביניים הוא מגיע עם 128 ג'יגה, וזה טוב שיש אופציה להרחיב פה זיכרון, הרבה אנשים אוהבים את זה. רזולוציית המסך Full HD פלוס 2400x1080, קצב רענון מסך 90 הרץ, חייב להגיד בהשוואה ל-A52 יש פה 90 הרץ לא וואו. גם במספר זוויות המסך מאבד מהבהירות שלו, וגם ניגודיות של הצבעים די חלשה, אבל בגלל שזה דגם ביניים אני עוצם עיניים על זה, במיוחד שעם המאבד שיש פה, מדיאטק אליו G88, יש גם טיפה תקיעות במסך בזמן שימוש אינטנסיבי. ואם כבר התחלנו עם המאבד, אז נעבור לפנים.
יש לנו בפנים 4 ג'יגה רם עם 128 ג'יגה זיכרון פנימי, מעבד 8 ליבות מדיאטק אליו G88, בגדול זה אותו מעבד כמו אליו G85, רק טיפה יותר טוב, שבגדול הוא ברמה של סנאפ דרגון 720. בזמן המשחקים רדמי 10 עובד די בסדר, אבל אחרי רבע שעה מתחמם ומתחיל להיתקע. אז אם אתם משחקים הרבה, ממליץ לדלג על המכשיר הזה הלאה לכיוון של Redmi Note 10S ואולי אפילו Redmi Note 10 Pro. לגבי הסוללה, יש לנו 5000 מיליאמפר, זמן עבודה ליום שלם אמור להספיק. כבר מזמן 5000 מיליאמפר לא מרגש אף אחד, אבל לשימוש רגיל זה המון. לגבי המצלמות, וכאן אני חושב ששיומי החליטו לעשות קצת פוזות עלינו ונתנו דגש בנראות של המודול המצלמות האחוריות. משתמשים במצלמה הראשית של סמסונג 50 מגה פיקסל המיועדת למכשירים ביניים. יש לנו עוד עדשה רחבה 8 מגה פיקסל, עדשה מקרו 2 מגה פיקסל שאני לא יודע מי משתמש בזה, כמובן עדשה לפורטרט 3 מגה פיקסל. לגבי הסלפי 8 מגה פיקסל ויש אופציה לשים תמונה רחבה שזה מאוד נוח. קבלו כמה השוואות עם Redmi Note 10, בגדול טיפה יותר טוב מפוקופון M3. צילום וידאו פול HD 30 פריים בשנייה חברים, Redmi Note 10 ו-Redmi 10. חייב לציין ישר שבשיומי Redmi Note 10, שזה זה, האיכות בכל המצלמות יותר טובה, אבל גם המכשיר מן הסתם יותר יקר. וזה הוידאו ב-Redmi 10 ו-Note 10. Redmi 10 זה מכשיר ביניים, אז שלא תהיו מופתעים מהאיכות, אבל הוא שווה את הכסף שלו. טוב חברים, לסיכום, מכשיר בסדר גמור לעלות שלו. אם אתם משחקים הרבה בטלפון, הדגם הזה לא בשבילכם, אבל לשימוש רגיל פלוס מכשיר מצוין. מהיתרונות שמצאתי, מצלמה טובה, יש סטריאו, מגירת סים לשני סימים וזיכרון, סוללה גדולה ומאוד יפה. חבל שמעבד טיפה חלש ומבאס שאין פה NFC, זה היה יכול להגדיל לשיומי את המחירות בגדול. כמובן את המכשיר הזה תוכלו להשיג במחיר מיוחד בלינק שאני משאיר לכם פה למטה, והטבה מיוחדת לכל מי שמצטרף לערוץ הטלגרם שלנו ברכישת Redmi 10. זהו חברים, מקווה שאהבתם, שימו לייק אם אהבתם, לחצו על הפעמון ושתפו עם החברים. תודה שצפיתם, אני מחכה לכם בארץ 13 אשקלון, ביי.